אנחנו מתחילים עכשיו לפתור את בחינת הבגרות שאלון 802 מועד קיץ 2017. להדפסת הבחינה כנסו לאתר הגורים בתפריט הראשי לפתרון בחינות, שם תוכלו למצוא גם את הטופס וגם את הפתרון בווידאו. המלצה חמה שלי, להדפיס את המבחן, לנסות לפתור אותו לבד תוך עמידה בלוחות זמנים של הבחינה, ורק אם אתם נתקעים תצפו הפתרון. כך אתם תכינו את עצמכם הכי טוב לבחינת הבגרות. יאללה, בואו נתחיל. בציור מתואר גרף הפרבולה x בריבוע ועוד 2x מינוס 3. הפרבולה חותכת את, את הצירים בנקודות a, b ו-c. אנחנו בשלב ראשון צריכים למצוא את a, b ו-c. אנחנו רואים ש-a ו-c זה חיתוך של הפרבולה עם ציר ה-x. בחיתוך עם ציר ה-x, ה-y שווה 0. כדי למצוא את a ו-c, ניקח את הפרבולה, נשווה ל-0, נפתור משוואה ריבועית. אפשר לפתור את המשוואה הריבועית הזאת על ידי שימוש בנוסחת השורשים, זה בסדר, קצת ארוך אבל לא נורא. אני מעדיף לפתור את זה על ידי פירוק טרינום. נחפש שני מספרים שסכומם 2 ומכפלתם מינוס 3. שתי המספרים האלה 3 ומינוס 1. 3 כפול מינוס 1 זה מינוס 3, 3 ועוד מינוס 1 זה 2. לכן אנחנו נכתוב x ועוד 3, x מינוס 1 שווה 0. אם יש שתי ביטויים שמכפלתם 0, או שהביטוי הראשון 0, ואז x1 שווה מינוס 3, או שהביטוי השני 0, ואז x2 שווה 1. מי שמכיר פירוק טרינום הבין מה עשיתי, מי שלא מכיר פירוק טרינום יפתור את זה על ידי נוסחת השורשים, זה גם בסדר. אז אנחנו אומרים ש-a, אנחנו מבינים ש-a זה בעצם המינוס 3, לכן אנחנו נגיד ש-a זה מינוס 3, 0, ו-c זה ה-1. נקודה b זה חיתוך של הפרבולה עם ציר ה-y. בציר ה-y ה-x 0. נציב x 0 במשוואת הפרבולה ונמצא את ערך b. מצאנו ש-y שווה מינוס 3, כי 0 בריבוע זה 0, 2 כפול 0 זה 0, ואז קיבלנו ש-b ה-x 0 וה-y מינוס 3. וזה גם מסתדר לנו עם הסרטוט, שבאמת b צריך להיות שלילי. סעיף ב', הרי על ידי חישוב, כי הנקודות a ו-b נמצאות על הישר שמשוואתו y שווה מינוס x מינוס 3. פשוט מה שאנחנו נעשה, נציב את הערך של a ו-b במשוואה פה, x ו-y, ערך x וערך y, אנחנו צריכים לוודא שבאמת אנחנו מקבלים פסוק אמת, משוואה שמתקיימת. נמצא קודם כל את נקודה a, ה-x שלה מינוס 3, וה-y שלה 0. אז נרשום 0 במקום ה-y הזה. מינוס, ה-x הוא מינוס 3, אז זה מינוס מינוס 3. שימו לב, זה מינוס x, אבל ה-x מלכתחילה הוא מינוס 3, אז כתבתי מינוס והערך של ה-x. עכשיו, מינוס מינוס 3 זה פלוס 3. אז 0 שווה 3 מינוס 3, ואז 0 שווה 0. זה פסוק אמת. אז זה בסדר, הוכחנו ש-a נמצאת על הישר. עכשיו בואו נעשה את אותו דבר ל-b. ה-y של b זה מינוס 3, אז תרשום מינוס 3 שווה פה מינוס x, מינוס 0, כמובן זה 0, מינוס 3. קיבלנו גם פה פסוק אמת,
מינוס 3 שווה מינוס 3, לכן הראינו שגם B נמצאת על הישר. עבור הנקודה על הפרבולה ששיעור ה-X שלה הוא מינוס 2, קבע אם היא נמצאת מעל או מתחת לישר AB. אז אם ה-X הוא מינוס 2, אנחנו נציב במשוואה של הפרבולה, כי אומרים לנו שזה על הפרבולה, נציב במשוואה של הפרבולה מינוס 2. בואו נראה מה נקבל. קיבלנו מינוס 3. כלומר, אנחנו רואים שה-X מינוס 2, ה-Y מינוס 3, זה פה אנחנו ראינו שה-B הוא מינוס 3, נכון? ה-B, נקודת B זה 0 מינוס 3. כלומר, הנקודה שמצאנו היא פה. מינוס 2 פחות או יותר, זה מינוס 2 מינוס 3, ואנחנו רואים שזה נמצא מתחת לקו הישר. אנחנו נכתוב. זהו, זאת שאלה מספר אחת, נעבור עליו. אלון ונדב מתכוננים לבחינה הפסיכומטרית. כל אחד מהם צריך ללמוד 780 מילים חדשות. אלון החליט ללמוד מדי יום 30 מילים, ונדב בנה תוכנית עבודה שביום הראשון הוא ילמד 20 מילים, ובכל יום שאחריו ילמד 2 מילים יותר משלמד ביום הקודם. שאלה ראשונה, כמה ימים ילמד אלון לבחינה? אז אלון, יש לו 780 מילים, 30 מילים בכל יום, אז 780 לחלק ל-30 שווה 26. אז אלון ילמד לבחינה 26 ימים. כמה ימים ילמד נדב? נדב כבר עשה תוכנית, אז ביום הראשון הוא ילמד 20 מילים, זאת אומרת A1 שווה 20. וקודם כל, לפני שאנחנו עושים את זה, אנחנו צריכים קודם כל להבין שאנחנו מדברים על סדרה חשבונית. זה כמובן הדבר הקריטי ביותר. איך אנחנו יודעים שזה סדרה חשבונית? לפי השורה הזאת, בכל יום ילמד 2 מילים יותר משלמד ביום הקודם. זאת אומרת, יש לנו פה פלוס ועוד. אם היה 2 מילים כפול מהיום הקודם, אז היינו עושים סדרה הנדסית. היות וזה 2 מילים יותר, זה ועוד, כל יום עוד 2 מילים. אז אנחנו מדברים על חיבור, על הוספה בוועוד, לכן זו סדרה חשבונית ולא הנדסית. אז ה-A1 הוא 20, 2 מילים יותר זה אומר שה-D, הפרש הסדרה הוא 2, ואנחנו יודעים שסך הכל הוא צריך ללמוד 780, שזה סכום הסדרה, סכום כמות כל המילים. וה-N הוא הנעלם, מספר הימים. ונמצא את המספר הימים שנדב ילמד לבחינה. עד כאן הסרטון החופשי. המשך הסרטון וצפייה בפתרון מלא של בחינת הבגרות זמין רק למנויים של אתר הגורים. אני מזמין אתכם להצטרף לעשרות תלמידים שרכשו מנוי, נהנו מהתכנים וזה מאוד מאוד עזר להם להצליח בבחינת הבגרות. המנוי יעניק לכם ליווי לאורך כל השנה או לכל התקופה שאתם רוכשים. אתם תצפו במאות סרטונים שיסבירו לכם את כל החומר של הבחינה מרמת הבסיס ועד רמת בחינות בגרות. אתם תצפו בפתרון בווידאו של בחינות בגרות משנים קודמות, בחינות מתכונת לתרגול, דפי עבודה ואפילו תוכנית לימודים מסודרת למי שלומד באופן עצמאי. וגם אם אתם נתקעים באיזה תרגיל, יש לנו שירות של VOD, Video On Demand, שאתם שולחים לנו בוואטסאפ. תרגילים שאתם לא מבינים, ואנחנו מעלים לאתר סרטונים על פי הצורך שלכם. לפרטים בנושא הזה, כנסו באתר בתפריט הראשי ל-VOD. עד כאן, מאחל לכם המון המון בהצלחה, ואני מקווה מאוד לפגוש אתכם באתר. להתראות.